שלום לכם צופי ערוץ 20, אנחנו במהדורה נוספת של מגזין העולם היהודי. שעה קרובה אנחנו נדבר על עניינים ונושאים שקשורים בעולם היהודי כמובן. נדבר על הבחירות בארצות הברית, שם הקהילה היהודית מתארגנת, מתכוננת למערכת הבחירות שתחל שם בעוד מספר ימים. נשמע על התחושות ועל מה שקורה באווירה של הרחוב היהודי שם בארצות הברית. נדבר גם על אלה שהחליטו לעלות כאן לארץ ישראל, לעלות מארצות הברית בעיקר, ועל מיזם, אפשר לקרוא לו מיזם פרטי, של אנשים שלקחו את הדברים בידיים ונערכים לקליטת עלייה המונית, יש שאומרים, מארצות הברית. הם יכולים להיות בטוחים שיהיה כאן מי שיקלוט אותם, אנשים שיתארגנו לצורך כך כאן בארץ. ואנחנו גם נהיה בארץ עם העיר בית לחם, מפעתי בית לחם, קבר רחל, ציון רחל אמנו, שם צפויה להתקיים בשבוע הבא, הילולת רחל אמנו, י' מר חשבן. נשמע איך נערכים שם להילולה בצל מגפת הקורונה, וגם על מיזם שידוכים, שמן הסתם גם רחל אמנו מתפללת על המיזם שידוכים חדש, שצפוי להתקיים והתחיל כבר לקרום אור וגידים כאן בארץ לטובת מי שספון בביתו ולא יכול בעצם לקיים את מפגשי השידוכים כתקנם. ואם תישארו איתנו עד הסוף, גם תשמעו כמה עצות לחורף המתקרב, איך נעבור אותו בצורה טבעונית משהו, עם הרבה בריאות והרבה עצות טבעוניות לחורף בריא. אז אם כן, זה המגזין שלנו, מגזין העולם היהודי, ואנחנו כבר רוצים לפנות אל האורחים שלנו כאן באולפן, אל דוד ברנר ושירה דרייפוס, שלום לכם. אנחנו מארחים אתכם ומדברים על המוקד הסיוע לעולים מארצות הברית שאתם פתחתם, בעצם מיזם של קליטת עלייה, מיזם שאפשר לקרוא לו מיזם פרטי, החלטתם פשוט להקים אותו, כי אתם צופים שתהיה עלייה גדולה מארצות הברית, מן הסתם. נכון. אז בואו ספרו לנו קצת על המיזם שלכם. אז תודה רבה. שמי דודי ברנר. נולדתי בארצות הברית, זה ברור. אין לי שפה עברית. ועלינו עם המשפחה שלי בתוך מצוות צוק איתן. ו... מתי עלינו? לפני אנחנו יוצאנו מהבן גוריון חזקה. So, אני חושב שאני קצת ישראלית. תדע לכם מה שנקרא קבלת פנים. Yeah, so, תודה להשם לאנשים של ישראל, הם באמת באנו הארץ בשבילי. ועכשיו אנחנו גרים באפרת, ואנחנו רוצים לעשות משהו בשביל הרוב האנשים. הם עדיין בארצות הברית, בקנדה, סאות אפריקה, אינגלנד. אני חושב כבר השנה הזאת, אני חושב 9,000 אנשים עלינו. כבר עלינו לארץ. זה כפול. So, למרות הקורונה, עכשיו הרבה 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 אנשים מדברים. רוצים לעלות כאן לארץ. עכשיו, בואי ספרי לנו את, גם שירה דרייפוס, אתם קוראים למיזם שלכם שותפים לעלייה. נכון. בוא נאמר כך. יש לא מעט ארגונים, אנחנו יודעים שיש את הסוכנות היהודית, יש נפש בנפש, יש עוד ארגונים. נכון. אתם בעצם רציתם ליצור משהו שונה, משהו אחר, משהו שיותר מן הסתם קרוב לאנשים. מכאן באה היוזמה הזאת, ולמה אתם חושבים שהיוזמה הזאת באמת תיתן משהו קצת שונה ממה שנותנים היום ארגונים נוספים לקליטת עלייה? אני חושבת שמה שמייחד את היוזמה הזאת, שזה התחיל ממש מהשטח. אנשים מהשטח, עולים חדשים שהגיעו לפה, עולים יותר ותיקים שהגיעו כבר לפני כמה שנים, בעצם התגייסו ביחד כדי לעזור למשפחות שרוצות לעשות עלייה, להגיע לפה וככה לקבל נחיתה יותר רכה.
אני חושבת שזה הדבר שמייחד, כי זו באמת יוזמה שורשית של אנשים מהשטח, מקהילות שונות, מערים שונים, פורסים בכל הארץ. וזה גם מה שיפה, באמת, שכולם פה מתנדבים, כולם פה רוצים לעזור ולהיות שותפים למשפחות שמגיעות, רוב המשפחות בעיקר מארצות הברית, אבל גם בכלל ממדינות דוברות אנגלית כרגע. וזה גם הנטוורקינג שאנחנו עושים, בעצם הרישות שלנו בארץ הוא רישות עם דוברי אנגלית כרגע, וזה מה שדייוויד מוביל. אני חושבת שמה שמייחד את זה, שבאמת זה יוזמת עלייה פרו-אקטיבית. כלומר, האנשים האלה, המשפחות שרוצות לעשות עלייה, הן צריכות עזרה, הן צריכות סיוע בהרבה מאוד דברים פרקטיים, ואנחנו בעצם נותנים להם את הסיוע הזה, אם זה מענה, למשל, למצוא קהילה מתאימה, למצוא מוסדות חינוך לילדים, אם זה נושא של מענה שקשור לתעסוקה, מרמת, אתה יודע, מענה פיננסי, הם צריכים לדעת על נושאים של מיסים, הם צריכים למצוא רואי חשבון, הם צריכים למצוא הנדימן, הם צריכים למצוא מגורים. כל הדברים האלה, אנחנו בעצם עוזרים להם. כמה משפחות שותפות למיזם הזה? כרגע אנחנו מדברים על בערך 700 משפחות, וזה מיזם שהוא בעצם יצא, אנחנו התחלנו עם זה עם פרוץ הקורונה, כלומר לא מדובר על הרבה זמן, והרבה מאוד אנשים התגייסו בחודשים האחרונים. כלומר זה בעצם עולים למען עולים, אנשים שכבר חוו את חוויית העלייה, נכון. על כל המכלול שלה, בעצם עכשיו עוזרים לעולים החדשים לעשות את הצעדים הראשונים שלהם בעלייה שלהם לארץ. נכון, נכון בדיוק, ודייוויד הקים לצורך זה פלטפורמה אונליין, שבעצם הפלטפורמה הזאת נותנת אפשרות למשפחות לתקשר ביניהן. כל משפחה מעלה פרופיל, סרטון קצר על העלייה שלהם, דקה שתיים על העלייה שלהם, איפה המשפחה גרה, וככה אנחנו מחברים בין משפחות שרוצות לעשות עלייה ומשפחות שנמצאות כאן. אנחנו עוד נמשיך לשמוע על המיזם החשוב הזה, ואנחנו רוצים לומר שלום לך, יוסי ווצ'רינסקי. שלום וברכה. אתם פתחתם במיזם שידוחים, בעצם מיזם שכבר התחיל לעבוד הלכה למעשה, אבל עכשיו בתקופת הקורונה מן הסתם יש אתגרים מאוד לא פשוטים למי שרוצה בשלב הזה להכיר בן או בת זוג. בוא ספר לנו קצת על מיזם השידוחים שלכם. טוב, אני טיפה אתן רקע, נגיד ככה, רקע כללי. קודם כל, כל התחום של השידוחים, לפגוש בן אדם, להכיר בן אדם היום בתקופה שגם לפני הקורונה זה מורכב בפני עצמו, עד שמגיעים לבן אדם הנכון ועד שיוצרים את האינטראקציה ועד שאנחנו מתחברים לבן אדם, יש אין ספור אתגרים, ואני אומר את זה ברמה האישית, מכיר את זה מהסיפור האישי, אני בעצמי רווק, ככה שאני יודע את האתגרים ואת הקשיים שקיימים. שתף אותנו באתגרים. אוי, זה המון, המון אתגרים. זה, קודם כל, זה, היום זה כבר נפח לעולם פרוץ, זה קבוצות וואטסאפ, זה איך מתחילים את ההיכרות הראשונית, זה הקבוצות וואטסאפ, זה אתרים, וזה שטחניות, וכל תוקפים אותנו בכל מיני כיוונים, והקושי הוא גדול גם כן, מאיפה להתחיל, נגיד את זה ככה. וזה צד אחד, יש כאלו שאולי גם כן לא מציעים להם בכלל, שזה הצד השני, שזה גם קושי לדעתי יותר גדול, כן? שבכלל לא נמצאים במקום הזה, ואחרי שאתה מתחיל להכיר, אתה פתאום בא אל בן אדם, ואתה קיבלת איזה פרטים, ופתאום במציאות הפרטים שונים, נגיד ככה, מהתמונה במציאות, מהתמונה בוואטסאפ לתמונה, לפגישה עצמה, יש פערים גדולים, ועד שאתה מגיע באמת לבן אדם הנכון שנוצר משהו, זה לוקח אחרי איזה כמה פגישות, וזה במציאות, נגיד ככה, זה המציאות לפני הקורונה. ועכשיו שנכנסנו לתקופת הקורונה, האתגרים הם בהרבה יותר גדולים והקשיים הם בהרבה יותר גדולים. נגיד, נספר את הסיפור שלי ברמה אישית, איך זה היה בסבב הראשון, בגל הראשון. בגל הראשון היינו על קשר של חודשיים בזום. קשר בזום, שזה כאילו לא פה ולא שם, אתה אומר, איך אפשר בעצם לקדם קשר, היכרות לצורך נישואין, שכל האינטראקציה נעשית בזום. בזום, איך אפשר להכיר בן אדם בכלל דרך הזום? זה משהו שהוא, אני לא חושב שמישהו חשב פעם בהיסטוריה שיהיה להכיר בן אדם דרך הזום. ואז נוצר, אני הבנתי שכאילו בסיטואציה הזאת, הבנתי שיש כאן איזה קושי גדול קודם כל, ליצור, נגיד ככה, קהילתיות.
קהילתיות, ומתוך הקושי הזה, הבנתי שצריך כאן לבנות איזה משהו שיחבר אנשים, יחבר אנשים בסיטואציה הזאת. אז קודם כל, לפני, זה פחות או יותר לפני חודש, פתחתי דף פייסבוק, חודש וקצת, הקמתי דף פייסבוק ש... אמרתי, נצא לאוויר, נראה מה יהיה, ותוך חודש הגענו פחות או יותר ל-500 עוקבים, 500 שזה בלי מימון, בלי כלום, הכל בצורה אורגנית, בצורה טבעית, וזה עבר מפה לאוזן, וזה נפח להיות לקהילה, ועולים שם דיונים, ואנשים מדברים על הקשיים שלהם, שזה דבר מדהים בפני עצמו. זה על המיזם עצמו. אני אומר, והסיטואציה הזאת הייתה לא פשוטה, גילו, איך אנחנו, מעבר לאונליין, איך אנחנו בסוף מכירים ברמה של ה... ברמה בתכלס. אני חושב שאיפשהו שם למעלה שכחו אותנו, אין לנו קבוצות כוח מול הפוליטיקאים, אנחנו לא צועקים, אף אחד לא צועק. אף אחד לא שחרר את אנשי הדייטים מהסגר במיוחד, זה לא אחד המקצועות החיוניים. בדיוק, אנחנו גם לא הולכים להפגין, אין לנו הפגנות, אנחנו לא הולכים להפגין, זה לא שיש לנו כוח פוליטי באיזשהו מקום, ובסוף כאילו... אני אומר את זה מתוך הרבה שיחות, הרבה שאנשים הרגישו שהם נאבדו ושזו תקופה שנמחקה להם לחלוטין כל התקופה הזאת, וזה לא פשוט. בהחלט. לא פשוט ככה. וזהו, זה... אני חושב כאילו... שבאמת הרבה שידוחים ופוטנציאלים לפחות התעכבו באמת בתקופת הקורונה? אני לא חושב, אני בטוח. אני בטוח שזה התעכב, ואני אגיד יותר מזה, היה הוראה שלגבי, אני אומר, זה דייטים שאי אפשר לראות בצורה ישירה, אבל הייתה הוראה של הממשלה, שאסור להתחתן, שצריך שיהיה טווח שבין שמלי הזוג, של, אני לא זוכר את הטווח בדיוק, אבל שיהיה טווח רק כדי שלהירשם בניסויים או משהו בסגנון הזה, שזה בכלל... מי שכבר הצליח להכיר בתקופת הקורונה, והצליחו להגיע להסכמה לניסויים והכל, עכשיו יש את הקטע של החתונה שבכלל לא ברור. שכאילו הממשלה שחרר אותנו. אז זה הסיטואציה, ואז זו אני אומר כאילו, סיטואציה לא הייתה קלה. אתם עוסקים לא רק במשבר, אלא גם בפתרון שלנו. אנחנו נשמע עוד מעט על הפתרון. בסדר גמור. ואתה תשתף אותנו בפתרונות היצירתיים, אפשר לומר, שאתה וחבריך ובכלל כל אנשים ששותפים למיזם הזה, בחרתם ונקטתם בהם כדי באמת לאפשר לאנשים, גם בתקופה הלא פשוטה הזו, להכיר ולהשתדך, ובסופו של דבר לבוא לקשר נישואין. ואנחנו נאמר גם שלום לאליעזר אלבז, שלום לך. שלום אבי. אתה מטפל טבעי, נטרופת ואומפת, ובעצם מסייע לאנשים לעבור גם את התקופה הזו בדרך בריאותית. תקן אותי אם אני טועה, ההומאופתיה בעצם עוסקת בשורש של הדברים. היא בעצם מחפשת איך מונעים את ההתמודדות עם המחלה, ולא איך בונים את הבית חולים, כמו שאומרים, מתחת לגשר. נכון, נכון. ההומאופתיה בכלל, בכלל תחום הרפואה הטבעית, המטרה, אני יודעתי ולדעתי גם הרבה מטפלים, המטרה היא להבין את שורש הבעיה. את שורש הבעיה, להבין את שורש הבעיה, ולפי זה בעצם לטפל. ודבר ראשון זה למנוע את המחלות בעצם, ולא להגיע למצב של מחלה, ולמצב שאנחנו צריכים בסופו של דבר לטפל. והמטרה היא גם בסופו של דבר לא להיות תלוי בטיפולים שאנחנו נותנים. זאת אומרת, גם אם אני מתחיל עם טיפול הומאופתי טבעי או נטורופתי כזה או אחר, המטרה היא בסוף להגיע למצב של עצמאות. זאת אומרת, שמערכת החיסון, שהגוף, שהבן אדם עצמו יהיה בריא ללא תלות בטיפולים כאלה ואחרים, גם בסופו של דבר טיפולים שאנחנו כמטפלים טבעיים נותנים. בוא נדבר רגע על הדרך באמת המניעתית. מה, איך עושים את זה הלכה למעשה? האם, ואולי תתחיל אפילו בכמה עצות טובות, איך אנחנו יכולים באמת לעבור את החורף הזה כחורף בריא? אנחנו בתקופה לא פשוטה, שבכלל צופים שיכול להיות שכל נושא התחלואה חס ושלום, כמובן עלולה להתעצם בתקופת החורף. מה יכול האדם מהשורה לנקוט כדי באמת לשמור על עצמו? זהו, לצערי השנה באמת שנה לא פשוטה עם הקורונה והשפעת שגם אמורה להיכנס. זאת אומרת, זה שנה מאוד לא פשוטה מבחינת המערכת החיסונית, נקרא לזה ככה. ברור לי שהרשת מלאה בעצות והשכן או השכנה מציעים כל מיני דברים. אני חושב שצריך בסוף... דבר ראשון זה להתמקד על הדברים הבסיסיים שאנחנו יכולים לעשות ביום-יום,
ללא עלות מטורפת של טיפולים כאלה ואחרים, ולהתחיל באורח חיים שהוא יחסית הרבה יותר בריא. לדוגמה, אחד מהדברים זה העניין של השינה. יש מחקרים יותר ויותר היום שמראים בסופו של דבר שבמהלך השינה המוקדמת של הלילה יש תאי NKs, תאי Natural Killers, תאי רגטיביים שהם חלק מהמערכת החיסונית, שהמטרה שלהם היא להתמודד מול וירוסים ואפילו סרטן. ואני חושב שדבר ראשון שאנחנו צריכים זה להבין עד כמה השינה היא חשובה וגם בשעות המוקדמות, ולא להגיע למצבים של עד 1-2 להישאר ערים ואז לישון. המחקרים מראים ששבע שעות שינה זה מינימום כדי לתת ל-NKs האלה, לתאי הרגטיביים הללו, לעשות את פעולתם ושיהיו מספיק במחזור הדם בשביל להצליח להתמודד מול וירוסים. כלומר, אנחנו מדברים בעצם על הדבר הכי אלמנטרי שאנחנו יכולים למצוא, זה נושא של השינה שהיא צריכה להיות מלאה, טובה וגם מוקדמת בצורה מסוימת. כשאתה מדבר על מוקדמת, היום בימים שלנו, התאורה, המסכים, כל מה שקורה מסביב, מפריעים. מפריעים מאוד. חלוטין. מה זה אומר? תן לנו פחות או יותר. אל תבהיל אותנו, כמובן. תן לנו איזה שעה סבירה ככה לשמוע. אבל אני חושב, שוב, לפי המחקרים זה מראה בערך בסביבות שעה 10-11 בלילה. גם אם בן אדם לא יכול לישון כל לילה בשעה כזאת, לפחות לתת לעצמך שתי לילות בשבוע, שאתה מאפס כביכול את המערכת, וישן בשעה כזאת. זה גם עוזר לתהליך בעצם של השעון הביולוגי של הגוף וההורמונים שמופרשים בצורה נכונה בשעות הלילה. והדבר הבסיסי הראשוני זה השינה. דבר נוסף שלעניות דעתי זה העניין של הסוכר. זאת אומרת, זה להפחית כמה שאפשר סוכר. זה ברור, ומחקרים יותר ויותר מראים היום, שהסוכר מזיק. זה ידוע. לא סתם היום יש מדבקות של סוכר ברמה גבוהה על כל מוצר כזה או אחר. הסוכר בסוף מפחית את המערכת החיסונית. היום אומרים שבממוצע בן אדם בישראל צורך בסביבות ה-37 כפיות סוכר ליום, שזה המון. אנחנו צריכים לפי ה-FDA, לפי ארגון הבריאות העולמי, אנחנו צריכים לפחות 4 כפיות סוכר, יותר מזה זה כבר מתחיל להזיק לגוף. אז תחשוב עד כמה אנחנו נמצאים ברמה... 4 כפיות סוכר? 4 כפיות סוכר ליום. ליום? בן אדם. מעבר לזה, אנחנו כבר מגיעים לנזק של הסוכר לגוף, וזה דבר בסיסי. אבל סוכר יש בכל דבר. בדיוק. גם בפירות, גם כמובן בקוס תה, וגם כמובן בדברים מתוקים כמו חטיפים או דברים מהסוג הזה. נכון. אז אחד מהדברים, קודם כל פירות זה לאו דווקא סוכר. הסוכר של הפירות הוא סוכר אחר, לעומת הסוכרוז, הסוכר הלבן שאנחנו מכירים שהוא זה שגם מזיק. הסוכר של הפירות עצמו, כשהוא מגיע כפרוקטוז, כסוכר ענבים, הוא גם מזיק. אבל אם אנחנו אוכלים אותו כפרי, עם כל הסיבים תזונתיים ומה שיש בתוך הפרי, אז אנחנו מאזנים את הפעילות של הפרוקטוז. אבל אני מדבר על הסוכרוז, הסוכר הלבן, שבסוף יש בפנים גם פרוקטוז, גם גלוקוז, זה שתי חדי סוכר. ובעצם זה הנקודה. בכל מקום יש לנו סוכר. אז המטרה היא כמה שיותר להפחית. כמה שיותר. אז דיברנו על שינה נכונה וסוכר, ועוד מעט נדבר על דברים בהמשך. ולא נתת לנו עדיין שום צמח שאנחנו צריכים להשתמש בו. עדיין לא. אבל זה בהחלט מספיק בשביל ללמד אותנו עד כמה אנחנו צריכים ויכולים להישמר באמצעים הבסיסיים שיש לרשותנו. ואנחנו עכשיו רוצים להגיע לקבר רחל שבפאתי בית לחם, לומר שלום לראש ישיבת בני רחל, הרב אלי אלקסלסי, שלום לך כבוד הרב. שלום וברכה, ואנחנו יודעים שאתם שם בבית לחם, בציונה של רחל אמנו, בישיבת בני רחל, נערכים לקראת ההילולה בשבוע הבא. אני קודם כל אספר על הישיבה, אנחנו נמצאים, נכון שההילולה זה י' מר חשבן, אבל אנחנו נמצאים שם כל השנה, 24-7, ככה הישיבה ברוך השם גדלה מאוד בשנים האחרונות, אנחנו למעלה מ-80 תלמידים, 11 משפחות של אנשי צוות של המקום, רמים, אברכים, גרים במתחם של הישיבה, וברוך השם לומדים. תורת רחל אימנו זה גדול מאוד, זה כל התהליך של הגאולה שאנחנו נמצאים בו.
אין ספק שבאמת י' מר חשבן זה יום מיוחד, גם אנחנו בישיבה נערכים אליו במגבלות של הקורונה, באופן מצומצם אנחנו מערכים כמה אישי ציבור חשובים שיגיעו אלינו, השר רפי פרץ, ראש העיר, הרב משה אגר, כל מיני רבנים שהיו קשורים למקום, לדוגמה הרב אגר יספר על על מבצע חומת מגן בבית לחם, שזה ממש היה ככה בחצר של הישיבה שם כל המלחמות. ועוד עניינים שקשורים לרחל אמנו, על הקונגרס הציוני, הרצל שהיה, הספד שלו היה בקבר רחל, ועוד הרבה דברים מעניינים וחשובים. כן, אין ספק שבישיבה לומדים, כמובן ככל הישיבות, אבל בכל זאת ישיבה שנמצאת על ציונה של רחל אמנו, כל כך קרוב למקום שבו המוני בית ישראל פוקדים אותו, וגם לאורך השנים כולם אנחנו יודעים שציונה של רחל, קברה של רחל היה בעצם מקום מושא לתפילות בשעת מצוקה ושעות לא פשוטות שעברו על עם ישראל. איך התחושה, אם התלמידים מרגישים את העובדה שהם נמצאים שם כמשהו אחר ושונה מכל ישיבה אחרת? כן, תראה, ביום יום הסדר לימודים בישיבה הוא סדר כמו בכל הישיבות, מלא וגדוש. אבל האמת שבאמת ההרגשה הזאת מתחדדת בשבתות וחגים. בשבתות וחגים ציון רחל אמנו כידוע לצערנו סגור למבקרים. ואנחנו היחידים שנמצאים במקום, אז אנחנו דואגים שיערכו תפילות במקום, ואת השירי סעודה שלישית אנחנו עושים במקום. אז ממילא בשעות האלה באמת אנחנו מרגישים אחריות לאומית מיוחדת על המקום הזה, מקום שיעקב אבינו נצטווה לקבור את רחל כדי שתעמוד לבניה לדורות בשין. זה מקום שאנחנו, אתה יודע, אנחנו מדברים על פטירת רחל אמנו, אבל זה המקום שאותו נולד בנימין. בנימין חתם את 12 השבטים, בנימין הוא שבט מיוחד, צברי, שלא קרה ולא השתחווה אז לאסב, ומתוך הגבורה הלאומית הזאת יצא הקול הגדול ושבו בנים לגבולם, כי זה אין לך מקום גדול מזה שהנבואה של חזרת הבנים לארץ ישראל תתגשם. כן, אז זה ככה גם ביום יום, וגם מקבל את הדגש המיוחד בשבתות וימים טובים. בהחלט, והשנה אנחנו בתקופה מיוחדת, מן הסתם, כמו שראינו גם בילולת רבי שמעון בר יוחאי במירון, בלג בעומר, וגם לאחרונה בכותל המערבי ומקומות נוספים, לא תהיה הגעה גדולה של אנשים, של ציבור שיפקדו את הציון, את קברה של רחל, כמו בכל שנה. איך אתם נערכים בישיבה להילולה הזו מבחינת קליטת אנשים, מבחינת היכולת שלכם לקיים אולי שיעורים במקום? לצערנו, וזה לא בשורה אנוכי, אנחנו מוגבלים במגבלות של משרד הבריאות. גם בכותלי הישיבה אנחנו לומדים בצורה של קפסולות ובמרחקים. לא נוכל לארח השנה, בדרך כלל בשנים עברו, נערו אלינו המונים שידידי הישיבה וקיבלנו את כולם, והיו ישנים שם בחדר האוכל, על הרצפה ומתפללים ותיקים, בכל מקום, כל חדר שנתנו בישיבה. לצערנו זה לא יהיה השנה ככל הנראה, באופן שכלי. אבל אמא רחל, היא מחבקת את הבנים בכל מצב, כמו שעכשיו אנחנו מדברים מרחוק, אבל קרובים בלב, אז זה תהיה הקרבה הלבבית, התפילה בכל מקום, צדנה דאר אחד, כל אחד שמחבר את עצמו בתפילה לרחל אמנו ביום הקדוש הזה. תוכו, השערים פתוחים. כן, ואנחנו נשתדל גם כאן בערוץ 20 ללוות את ההילולה, את הילולת רחל אמנו. מאחלים כמובן הרבה בריאות לכל עם ישראל, שנוכל כבר בשבוע הבא, ביום ההילולה של רחל, כבר להתכנס המוני בית ישראל, להגיע למקום, מקום המיוחד הזה צריך לומר, מקום קברה של רחל. ותודה רבה לך, הרב אליל קססי, ראש ישיבת בני רחל, על ציונה של רחל אמנו. תודה רבה. תודה רבה לכם, יישר כוח. ואנחנו עם הפסקה קצרה של פרסומות, ואנחנו שווים.
מגזין העולם היהודי, שבנו אליכם. אנחנו נדבר עוד קצת על המיזם, מיזם שותפים יחד לעלייה. בואו ספרו לנו קצת, דוד ברנר. מה קורה עם המשפחות שמגיעות? אתם בעצם מקבלים פנייה, שומעים ממשפחה שהולכת להגיע לארץ, ואתם כבר מתחילים ונערכים לקליטה שלה. כן, so, תשמע, כל יום אני עוזר אנשים. בוואטסאפ וגם בפרטנרס.org, בוויבסייט, והם רוצים הרבה דברים. למשל, האישה, היא רוצה לעלות בארץ בלי הבעלך. כרגע, בעלה מתעכב והיא צריכה לעלות ל... זה קשה. זה קורה לא מעט, שלפעמים אחד מבני הזוג או חלק מהמשפחה עולים, יש צורך להתמודד באופן מיוחד עם דבר מהסוג הזה? בהחלט, בהחלט, זה לא פשוט, וצריך תמיכה הרבה יותר מקיפה. צריך אנשים מתוך הקהילה שיקבלו את המשפחות האלה שמגיעות. לדוגמה, אנחנו יצא לנו לארח אישה שהבת שלה הגיעה לכאן דרך תוכנית נעלה, והיא רוצה לעשות עלייה בעקבותה, והיא הגיעה אלינו כדי להרגיש, היא לא הייתה המון שנים בארץ, היא הגיעה אלינו, ערכנו אותה לשבת, וכדי באמת להכיר, אנחנו גורם ברעננה, להכיר את רעננה, להכיר את המקום, לראות אם באמת יכולה לעשות את המהלך הזה כרגע. ובאמת, ברוך השם, היא חזרה אמנם לשם, אבל היא כבר בתכנון וכל הנושא של הפרטים הכי קטנים כדי להגיע לפה ולהתאחד עם הבת שלה. השאלה היא, בצל, בוא נאמר, מגפת הקורונה וכל מה שחווים כרגע בכל רחבי העולם וגם בארץ, העניין הזה של לימודים לילדים, אני חושב שתמיד מדברים עליו, שהוא דבר שהוא כמעט בראש סדר עדיפויות של העולים החדשים, כשהם בוחרים מקום. זה מקל העובדה שהיום הרוב נמצא בזום ויש למידה מרחוק, או שזה קצת דווקא מעיב על הקליטה של משפחות, שאולי צריכות להתארות כבר בתוך ציבור ולהתחיל להרגיש חלק מאיזושהי קהילה בתקופה הזו? כן, אני חושבת שהתקופה הזאת היא באמת תקופה מאוד מאתגרת, בפרט בהקשיים של השפה. כלומר, משפחה שמגיעה לכאן, ילדים שמגיעים צריכים להתחיל ללמוד את השפה. אם הם יותר קטנים זה יותר קל, אבל שיעורים בזום זה לא פשוט. ואנחנו מנסים באמת לתת גם מערך תמיכה בנושא הזה, בנושא של חינוך, בנושא של ספציפית עכשיו יש לנו שיתופי פעולה עם ארגוני נוער, תנועות נוער, כדי לקבל בני נוער שמגיעים לכאן וצריכים עזרה בכל נושא של לימודים, נושא של שפה, נושא חברתי. אז יש גם צעירים בוגרי אוניברסיטאות או בוגרי תיכון, רווקים, רווקות, כמו שאומרים, זה משהו שגם עובר דרככם? כן, יש בוגרי אוניברסיטאות. אולי נוכל לזהור להם במיזם השידוכים של וורצ'רינסקי. אפשר לחבר. בהחלט, בהחלט. אנחנו בעיקר כרגע מדובר על משפחות, אבל יש לנו גם כמה עולים, ככה עולים בודדים, שהם חבר'ה צעירים שרוצים לעלות, ואנחנו גם עוזרים להם. מחברים אותם המשפחות פה ברחבי הארץ. עד כמה זה באמת מרגישים תנועה משמעותית עכשיו בתקופה הזאת? That's a question for you. do you really feel there's a... כן, כן, אני חושב שכמה אנשים מפקדים, כן, ואנשים אחרים בסוף אבל סוף, יש יותר, בסוף סוף, יותר אנשים ש... לגבי הקורונה. רוצים להגיע. לגבי הקורונה. כן. אבל לגבי הקורונה, אף אחד פשוט. It's all the... אם מדינת ישראל, הם יכולים לתת הוויזה. הם לא מפחדים לבוא בתקופת הקורונה? אני? לא. They're not afraid? לא. לא. הם מפחדים... ארצות הברית, אני לא יודע, הקורונה... אומר שהם מפחדים שם יותר מה שהם מפחדים פה. The riots, וטראמפ, ו... מפחדים שם יותר מה שם. אנחנו ראינו באמת שיש דווקא עלייה, עלייה בהתעניינות לגבי העלייה, ובגלל זה היוזמה הזאת התחילה עם פרוץ הקורונה בעצם. כן, כי הבנתם שבעצם זה לא רק הולך להתעצם, אלא זה בעצם כבר כאן.
טוב, ודיברנו על רווקים ורווקות, אז בואו תגיד לנו, יוסי רוצ'רינסקי, מה הבטחת לתת לנו את הפתרונות, לא רק את המשבר ואת הבעיות, מה הפתרונות שאתה וחבריך, כמובן חבריך, חברותיך, מצאתם בהקשר הזה של איך אפשר להיפגש בתקופה הזאת ולא רק באמצעות הזאת? אז קודם כל אפשר לעשות שיתופי פעולה, זה פתוח. תפנו אליו את הרווקים האורים. כן, זה אפשרי. אז ככה, איך אפשר לעשות? קודם כל צריך יצירתיות. יצירתיות ולחשוב מחוץ לקופסה, ואני, קודם כל זה לא אני, אני רק, גם אני חלק מהדבר הזה, אבל זה משהו שהוא מדהים בכל עם ישראל. אני לא יודע, הרבה מאוד אנשים נכנסו והבינו שיש כאן בעיה. הבינו שיש כאן בעיה שאנשים בעצם לא יודעים איך להיפגש. אז היו הרבה יוזמות פרטיות, והרבה אנשים פשוט פתחו את הבתים שלהם. אנשים אמרו, בואו תיכנסו לבתים שלנו, תשבו בחצר, תעשו דייט. עכשיו, אני לא יודע, לא יודע עד כמה זה מוצלח שהילד רצים לידכם ואתם באמצע דייט, ועד כמה זה מרגיש התחושה של פרטיות, ועד כמה זה נותן את המקום האינטימי, נגיד ככה. אבל זה פתרונות שרצו, ואני באופן אישי שפרסמתי מיזמים של אנשים בדף הפייסבוק שדיברתי עליו. כלומר, אנשים בעצם מציעים את ביתם. פתחו את ביתם. למפגש. בואו תשבו אצלנו בבית, ואנחנו ניתן לכם קפה, ניתן לכם עוגה, על חשבוננו. אנחנו מאמנים את הקפה, רק תתחתנו. אנחנו מבקשים, תתחתנו ו... כי אין בתי קפה, אין בתי מלון. ברחוב כמעט אי אפשר להסתובב, בתקופות סגר. בדיוק, אז אתה הולך ל... השאלה איך עוברים את המחסום, זה גם שאלה בפני עצמה. אחרי שהתמודדתם עם המחסום, לפחות יש לכם בית שמוכן לארח אתכם, אני מבין שזה בטח לא בתוך ארבע הקירות, אלא בחצר, כי זה גם דבר שצריך לעבוד על פי הנהלים. נכון, זה היה, אז היה בחצר, זה בחצר, וזה באמת, בעיניי זה מחמם את הלב, אני אומר את זה אמיתי, איך אנשים מנסים לעזור ולהסתכל על אני מישהו אחר. מעבר לזה, היה גם הרבה יוזמות של חתונות, וחתונות בתוך בתים, שזה בכלל מדהים בעיניי, שאנשים הכניסו את האנשים לתוך הבתים שלהם ועשו שם חתונות. בהחלט. זה גם אנחנו שמענו לא מעט, כן, וזה גם מאוד משמח. אבל בתנאים של הקורונה, כן, כמובן. בפי הכללים והנהלים, בלי מכות, עם שוטרים ובלי בעיות. אז אני אומר, כולם מוזמנים, הדף הפייסבוק זה הדרך לדייט, מוזמין לעשות לייק, להיכנס לדף ולהיכנס לתוך הקהילה, כל מי שנמצא ברווק, רווקה. אנחנו מפרסמים עם אנשים בתוך הדף עצמו, שקבלו חשיפה, והחשיפה היא מאוד גדולה. זה גם חלק ממה שאנחנו נותנים לאנשים שבאונליין. בהחלט. אז הדרך לדייט גם בתקופה המאתגרת הזו. אליעזר אלבז, אנחנו חוזרים אליך. דיברת איתנו על הומאופתיה, על רפואה טבעית, על שינה ועל סוכר, ואנחנו רוצים מאוד מאוד שהחורף הזה יהיה בריא. תן לנו עוד קצת עצות מעשיות, ואיך אנחנו עושים את זה הכי נכון שיש. אז ככה, מלבד שתי הדברים הבסיסיים שאמרתי, יש מגוון רחב של צמחים שאפשר גם לשתות בצורה של חליטות. הצמחים בדרך כלל מגיעים, אני מדבר על הפן הנטורופתי, צמחי המרפא. זה בא בכמה, במגוון שיטות לקיחה. אם זה טנקטורה, שזה מיצוי של הצמח עצמו באלכוהול, כמובן בצורה מסוימת, או אם זה חליטות, פשוט חליטות לשתות בבית. יש כמה וכמה צמחים שעיקריים לחורף, אם זה היחינסיה, הקיפודנית, ואם זה טימין, הקורנית, סמבוק שחור, או אפילו אסטרגלוס. זה לא משהו שאנחנו מוצאים בשדות, זה משהו שצריך ללכת... נכון. לבית מרקח הטבעי, בית טבע ו... בדיוק. לבית טבע או לבית מרקחת. אז בוא תחזור לנו על שמות שאמרת. אז אני אומר, יש צמח, יש כמה צמחים עיקריים, לדעתי חמישה צמחים עיקריים שיכולים להתאים לחורף, שזה היחינסיה, קיפודנית, טימין, זה הקורנית, סמבוק שחור, אסטרגלוס, שקוראים לו אסטרגלוס, והפורטולקה. זה בעצם חמש צמחים עיקריים. שאפשר לקנות את זה או כצמח יבש. ושותים אותם בחליטה או בדרך כזאת? זהו, אז אני אסביר. או שקונים את זה כצמח יבש בכל בית טבע או כל בית מרקחת, ומה שעושים בדרך כלל זה פשוט חליטות. מה זה אומר חליטות? אם זה עלים,
כמו התימין לדוגמה, אז פשוט כפית קדושה בתוך כוס מים רותחים, להשרות לכמה דקות, לסנן כמובן ולשתות. אפשרות נוספת זה פשוט להשאיר למהלך הלילה להשרות, ואז לחלק את הכוס הזאת, התמצית הזאת, לשלוש כוסות למחרת. למי שקשה עם חליטות ואין לו כוח לשתות תה, אז אפשר באמת לקנות בבתי טבע או בבתי מרקחת בעיקר את התמציות עצמן, ואז כמה טיפות. וזה בעצם מחזק את המטרה של הצמחים הללו, מערכת, כל צמח עובד בצורה... נכון, כל צמח עובד בצורה מסוימת, אבל בסופו של דבר הצמחים הללו עובדים בעיקר על מערכת הנשימה ומערכת החיסון, מחזקים נוגדי דלקת, מחזקים נגד, עובדים בעצם נגד חיידקים, נגד וירוסים, ופשוט יכולים להועיל לחזק את מערכת החיסון בחורף, ולמנוע כמה שאפשר מחלות. אוקיי. עוד מעט נשאל אותך גם על הקורונה, נעשה את זה בסבב הבא. הרפואה הקונבנציונלית עדיין לא מצאה לזה תרופה, מעניין אם הרפואה הטבעית מצאה. ועכשיו אנחנו רוצים להפליג לארצות הברית, למניסוטה, ואנחנו רוצים להגיד שלום לחדווה ברו, שלום לך. שלום לך, בוקר טוב. כן, בוקר טוב, אצלנו כבר לא בוקר, אבל אנחנו יודעים שאתם נערכים אוטוטו לבחירות בארצות הברית. העולם היהודי, גם הוא, יש לו מה לומר בהקשר הזה. טראמפ מול ביידן, מערכת בחירות לא פשוטה, שמתקיימת גם בצל מגפת הקורונה, וגם אחרי 4 שנים מסוערות, צריך לומר, בשלטונו, של נשיא ארצות הברית. בואי שתפי אותנו קצת באווירה ששוררת אצלכם ואיך אתם רואים את הדברים. אתה שואל אותי על האווירה הפוליטית כרגע באמריקה? בקרב היהודים כמובן. כן. אז אני כרגע במינסוטה בשביל משימה בעבודה. אז פה זה ממש... הקהילה היהודית פה במינסוטה, במיניאפוליס, היא מאוד, I would say conservative, Republican, אבל אני גרה בניו ג'רזי, ואיפה שאני גרה בניו ג'רזי, זה בנורת ניו ג'רזי, אנגלווד, שזה ממש על יד מנהטן, וכל מי שגר שם הם מאוד ליברליים, ועובדים במנהטן, educated, very, very democratic. זאת אומרת, אצלי בשולחן שבת אסור לדבר על פוליטיקה. אני, מבחינתי, ואני לא יודעת אם זה מותר להגיד את זה, because פה באמריקה you have to be politically correct, but I don't like being politically correct. I will say that the political atmosphere in the Jewish community, it's very diversified. יש את האמריקאים שהם אמריקאים מאוד מאוד דמוקרטיים, שהם מאוד, הם חושבים על אמריקה, and that's right, and rightfully so, והם רוצים לחשוב על הדברים, על מה שקורה באמריקה. וזה הדבר החשוב שלהם. ויש את הקהילה היהודית שהם מאוד מרוכזים בישראל, ועל החשיבות. אני, רב ברמן הזמין אותי כשהעבירו את השגרירות, זה מאוד מאוד ריגש אותי. ומאז אני... איך שאני, הרגשות שלי כלפי טראמפ השתנו. אז, ואני רואה, אני רואה כמה שזה עוזר לישראל מבחינתי, והקהילה שלי, הרבה מהם השתנו גם. כלומר, בעצם מה שאת אומרת... אני לא בטוחה, זה ענה לך על התשובה, אני מצטערת. כן, זה בהחלט מובן. אנחנו מבינים שהקהילה היהודית, יהדות ארצות הברית, היא בעצם מחולקת, היא לא חד משמעית. תומכת בטראמפ, לא חד משמעית בביידן, יש רפובליקאים, יש דמוקרטים, ומה שאת אומרת בעצם שהדמוקרטים זה אנשים שבעצם מסתכלים על ארצות הברית פנימה ועל הבעיות בארצות הברית, ולא מסתכלים על יחסי החוץ שהנשיא טראמפ בעצם מוביל, בין היתר הנושא של השגרירות, העברת השגרירות מתל אביב לירושלים, שגרירות ארצות הברית, אבל בכל זאת אני שואל, האווירה ברחוב, אנחנו יודעים שהמקרה האנטישמיות בארצות הברית הלכו וגברו במרוצת השנים האחרונות, זה משהו שאתם יכולים, אפשר לומר, אתם חשים אותו בתקופה הזו? אתה יכול בבקשה לחזור על התשובה, על השאלה האחרונה? אני דיברתי על נושא האנטישמיות. האם יש תחושה שיש יותר
האנטישמיות כרגע ברחובות. או, בהחלט. בניו יורק לא ממש, אבל אני כרגע במינסוטה, והיהודים פה בניאפוליס מאוד מוטרדים מזה. וזה משהו שכולם מדברים, במיוחד בברוקלין. בברוקלין יש עכשיו מצב מאוד מאוד... הריאליות היא משהו... אני לא יודעת אם זה ממש... אם זה ריאלי ממש, אבל מה שהם עוברים זה מאוד... זה מטריד. הם מאמינים שיש אנטישמיות עצומה ברחובות, ויש אנשים שמאשימים את האווירה הפוליטית, וזה משהו שאנחנו לא ממש יודעים. אי אפשר לדעת אם זה באמת בגלל טראמפ, או שזה פשוט, you know, משהו שהוא פשוט התחיל, וזה באמת היה שם. אני במקרה, אני טסה הרבה בכל אמריקה בשביל העבודה, ובמיוחד in the Midwest, והיהודים במידווסט מאוד מרגישים את זה גם. הם מאוד מוטרדים, כולם. יש הרבה עכשיו עלייה לארץ. העלייה לארץ, אני שמעתי שכשהם מתקשרים לנפש בנפש, צריך לחכות אולי חודשיים, אפילו להירשם. אז אני לא יודעת אם המספרים באמת ככה, אבל כולם מדברים על זה, מדברים על העלייה לארץ, שהם רוצים סוף סוף לחזור לארץ, הם מרגישים את הגלות. כן, ובנושא הזה אנחנו גם עוסקים בתוכנית שלנו, חדווה באו, בנושא של העלייה לארץ, ונדמה, אנחנו שומעים את זה גם ממך וגם מאנשים שנמצאים כאן באולפן, שמדינת ישראל עדיין לא מספיק מבינה את גודל השעה ואת היכולת שלה ואת הצורך שלה לעשות הרבה יותר כדי לקלוט את היהודים שמעוניינים להגיע. נקווה שהסימון הזה ייפול למישהו, אבל בכל אופן ימחש לנו טוב את הדברים, ואנחנו מודים לכם שם בארצות הברית, ומן הסתם עוד נעזר בך כדי לעקוב הלכי הרוח שם ביהדות ארצות הברית לקראת מערכת הבחירות. תודה רבה לך, חדווה באו בארצות הברית, תודה רבה על הדברים. תודה לכם, אני מצטערת שזה היה ממש מוקדם בבוקר בשבילי. אנחנו מודים לך שקמת עבורנו בשעה כל כך מוקדם בבוקר. ואנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה נוספת, מיד שווים עם מגזין העולם היהודי. טוב, אז לפני הפסקת הפרסומות אולי אנחנו נעשה איזה סיכום קטן כאן עם החברים שלנו כאן באולפן. אנחנו שומעים עכשיו על מה שקורה בארצות הברית, ובעצם אפשר להגיד דוד ברנר, שירה דרייפוס, שזה נשמע שיש פה הרבה רצון לעלייה, אבל מעט מדי אולי אפשרות באמת ומתן אפשרות לעולים להרגיש שבאמת יש מי שיקלוט אותם. בהחלט. אנחנו חושבים שיש פה חלון הזדמנויות באמת לתת... לעשות מאמץ משותף, לשלב כמה ארגונים ביחד, גופים, אנשים, קהילות, כדי באמת להביא לפה את היהודים. יש שם גל אנטישמיות שרק הולך וגובר, וזה צו השעה, אנחנו צריכים לעזור להם לבוא לפה, הם רוצים להגיע. בהחלט, ואנחנו מקווים שגם המיזם שלכם שותפים לעלייה, והמיזמים הנוספים יעזרו בכך. יוסי ווצ'רינסקי, ככה במשפט אחד, מה הדרך היום להגיע לדייט הכי נכון? איך זה קורה, למרות התקופה הקשה? שאלה קשה, אני את האמת, אף אחד אין תשובה, אבל אני אתן מילה, דבר אחד, זה הדרך הנכונה, זה ללכת אחרי הלב, זה הדרך הנכונה ביותר. כלומר? כלומר, באינטואיציה, אם אתה, יש לך אינטואיציה. לכו עם הלב. לך עם הלב, זה הדבר היחיד. זה הדרך הנכונה, למרות הזומים, למרות הכל, לכו עם הלב. אנחנו מאחלים לכם באמת הרבה הצלחה במיזם החשוב שלכם, ואליעזר אלבז, אנחנו רוצים חורף בריא, נתת לנו חליטות, דיברנו על שינה, סוכר, יש דרך להתמודד גם עם הקורונה לרפואה טבעית? רק במשפט. יש דרך, כן. יש דרך? יש פתרון? יש פתרונות. טוב, אז הנה, יש מי שאומר שיש פתרונות, אנחנו מן הסתם נצטרך עוד להרחיב ולשמוע מה הם, אבל אנחנו בינתיים נודה לכם הצופים שהייתם עמנו, מגזין העולם היהודי, נשוב לכם גם בשבוע הבא. תודה רבה, המשך צפייה נעימה וטובה בערוץ 20.